הרב דבקר, על הכנסים הנפלאים כל שנה שאנחנו משתתפים בהם. ואני רוצה גם לדבר קצת על עמוס קלונר, פרופסור עמוס קלונר, שהיה המורה שלי בזמן הלימודים לתואר ראשון, שני ושלישי באוניברסיטת בר אילן. ועמוס, הנושא שאני הולך לדבר עליו היום, מערכות מסתור מתקופת מרד בר כוכבא, למעשה עמוס היה החוקר הראשון שהעמיד את התחום הזה על רגליים איתנות. הוא פרסם ביחד עם יגאל טפר ספר שמהווה עד היום את הספר הבסיסי שחוקר את תופעת מערכות המסתור בשפלת יהודה וגם באזורים אחרים. וההרצאה שלי כאן היום היא בעצם זחילה בעקבותיו, מה שנקרא. בנוסף לכך, עמוס היה מיוזמי הקמת היחידה למניעת שוד עתיקות, שאני משמש שם כסגן היחידה, במהלך שנות ה-80, בעקבות שוד העתיקות האינטנסיבי בשפלת יהודה. וזו זכות, עוד זכות שעמוס תרם ובעצם עזר למנוע משודדי העתיקות לפגוע באתרי העתיקות, בשפלת יהודה ובאזורים אחרים. אני אציג היום את מערכות המסתור שתיעדנו לאחרונה בתל אבנין או חורבת לבנין, ומפה אנחנו נצא מהמאפיינים המיוחדים של אותן מערכות מסתור. אנחנו נצא או ננסה להגדיר את מערכות המסתור שהוקמו בטלים מלאכותיים בתקופת מרד בר כוכבא. אז למעשה המערכות מתל אבנין הם מקרה מבחן לתופעה הזו. אוקיי, אז תל אבנין או חורבת לבנין נקראת בערבית, מופיעה במפת ה-PEF, הסוקרים הבריטים, בשם חירבת תל אל ביידה או תל אל ביידה, החורבה הלבנה, ולמעשה היא נקראת ככה בעקבות מחשופי הקרטון שנראים במדרונותיה. האתר ממוקם בשפלת יהודה, בשפלה הגבוהה, כ-5-6 קילומטרים מדרום לעמק האלה. ומסביב לאתר הזה יש הרבה מאוד אתרים אחרים, ידועים יותר ופחות, גם אתרים מקראיים, גם אתרים מתקופת המקרא וגם אתרים מהתקופה הביזנטית, שאלו הם התקופות העיקריות שבהם נמצאו ממצאים בחורבה בתל אבנין. אז אנחנו מכירים את האתרים, למשל זה תל אבנין, אנחנו מכירים את תל גודד, אנחנו מכירים את תל סוחו שנמצא לא רחוק, כמה קילומטרים צפונית לאתר, אתרים מקראיים, תל הזקה גם נמצא לא רחוק משם, ועוד אתרים מקראיים אחרים כמו תל אדולם, קהילה ואחרים, ואתרים מתקופת בית שני כמותם באזור שמדרום לעמק האלה יש רבים מאוד, כמו חורבת אתרי, חורבת בורגין, רק שנייה, אם זה יעבוד. שום הזה תקוע. אז אוקיי, אז אתרים נוספים, חורבת מדרס, חורבת אתרי, חורבת בורגין, או הנה עכשיו זה עובד, ואתרים נוספים, וכמובן גם בית גוברין שנמצאת לא רחוק, העיר אליוטרופוליס, העיר הרומית והכביש הרומי שחיבר בין אליוטרופוליס לבין ירושלים, כביש מרכזי, והאתר הזה נמצא ממש לא רחוק מכל האתרים הללו, בהחלט אתר חשוב ומרכזי, כאשר אחד האלמנטים הבולטים באתר היא חומה שנמצאת בראש האתר, ממש בפלטה העליונה של האתר, רואים שרידי ביצור. לצערנו הרב שודדי עתיקות לאחרונה גם חפרו, ממש יצרו איזה חתך בביצור הזה, והיום אנחנו יודעים בעקבות העבודה של שודדי העתיקות שהביצור הזה הוא כנראה החומה ההיקפית של היישוב מתקופת בית שני ועד מרד בר כוכבא, וכנראה גם בתקופה הביזנטית שהתקיים בראש האתר.
אבל בעצם האתר הוא אתר מקראי וצורתו כצורת תל מלאכותי, כלומר החלק העליון שלו מורכב משכבות ארכיאולוגיות עד לעומק של 5-6 מטרים של שכבות ארכיאולוגיות, ורק לאחר מכן נחשף, או מתחת אליהם, נחשף סלע האם המקורי. מבחינת תולדות המחקר, משום האתר הזה הוזנח, קונדר וקיצ'נר מגיעים לאתר במאה ה-19, מדווחים על שמו של האתר, תל אל ביידה, ומדווחים על מערות, בורות מים, יסודות מבנים ומערת קולומבריום. מעבר לזה לא מוסיפים, אבל בעקבות פעילות של שודדי עתיקות באתר בשנות ה-90 והלאה, נחשפים מתקנים כאלו ואחרים, ומפקחי היחידה למניעת שוד עתיקות, ובראשם פרופסור בועז איסו, מתעדים מתקנים כאלה ואחרים באתר, בין היתר מערות קבורה מתקופת הבית השני ועד לימי מרד בר כוכבא, כמו המערה שנראית כאן, התוכנית שלה, עם חרוטת בעברית ויוונית, ומערות נוספות, ובמערות הללו מתגלים גם שברים של גלוסקמאות, מה שמעיד על יישוב יהודי מתקופת בית שני, מרד בר כוכבא, שמתקיים באתר. בנוסף לכך, בתחילת שנת 2000 נערך במקום סקר ארכיאולוגי על ידי פרופסור זיסו ואמיר גנור, ומלקטים חרסים מתקופת הברזל, התקופה ההלניסטית, הרומית הקדומה, בר כוכבא, ומהתקופה הביזנטית, ומטבעות מהמאה הראשונה לספירה ומהתקופה הביזנטית. מהתקופה הביזנטית השתמרה, או קיימים שרידים של כנסייה שמשקוף שלה, שאתם יכולים לראות אותו כאן בתצלום, שכולל עיטור של אמפורה וגירלנדות, מונח בפתחה. הכנסייה טרם נחפרה, למעשה באתר לא נחפרו או לא התבצעה בעבר חפירה ארכיאולוגית עד לרגעים אלו. מתקנים נוספים שתועדו בשנת 2015-2016 ועוד קודם לכן על ידי קורס שהעביר פרופסור בועז איסו, תיעדנו סך הכל ארבע מערות קבורה מתקופת הברזל ומתקופת הברונזה המאוחרת, שהן בעצם העדויות היחידות שתועדו ליישוב הקדום שהתקיים באתר מהתקופות הללו, מתקופת הברונזה המאוחרת ומתקופת הברזל. ופה אתם יכולים לראות ממצא קרמי עשיר שאנחנו אספנו תוך כדי תיעוד מערות הקבורה הללו. אז סך הכל תיעדנו ארבעה מערות קבורה מהתקופות הקדומות. מבחינת הצעות הזיהוי לאתר, מכיוון שמדובר באתר מקראי, ניסו לזהות אותו, ומדובר בתל ארכיאולוגי, ניסו לזהות אותו עם יישובים מהמקרא, שנזכרים במקרא, וככה ב-1934 הוצע הזיהוי שמקובל עד היום, שהאתר נקרא בעבר כסיב או אכזיב, שם של מקום שמופיע ברשימת ערי יהודה בין קהילה לבין מרשה. יהודה דגן, שסקר חלקית את האתר, הציע לזהות במקום את לבנה על סמך השתמרות השם תל אל ביידה או חורבת לבנין, אבל לבנה מזוהה או מקובל לזהות אותה כיום עם תל בורנה, והזיהוי הזה פחות מקובל. אנחנו עכשיו נעבור בעצם למחקר שלנו, מחקר מערכות המסתור באתר. סך הכל תיעדנו ארבע מערכות מסתור, שלוש מהן מתוארכות בצורה טובה לתקופת מרד בר כוכבא, ולכן אנחנו נעסוק בהן, ואנחנו ננסה להבין את המאפיינים המיוחדים של מערכות המסתור הללו. מערכות המסתור, אמרנו, נחקרו בעבר, קוטלגו על ידי פרופסור קלונר וטפר, ואחר כך גם הצטרף אליהם פרופסור בועז איסו. רובם חצובות בסלע האם, מתחת לבתי היישובים היהודיים, בוא נאמר 99% מהם חצובות בסלע האם.
אני אתן ספוילר, באתר תל אבנין מצאנו שחלק מהמחילות של מערכות המסתור לא חצובות בסלע, אלא פשוט בנויות, מדופנות ומקורות, ולמעשה חלק מהמחילות הן מחילות לא חצובות אלא בנויות, ואנחנו ננסה להבין למה. אז אנחנו נעסוק בשלוש מערכות מסתור. מערכת ראשונה באזור הצפון מערבי של האתר, מערכת שנייה ממש בבמה העליונה, במרכז הבמה העליונה של התל, והמערכת השלישית ליד שרידי הכנסייה בחלק הדרומי של האתר. ונתחיל עם המערכת הראשונה, סליחה, לפני כן, בדוקטורט של פרופסור זיסו הוזכרו מערכות מסתור שהתגלו באתר על ידי מפקחי היחידה למניעת שוד עתיקות. הם לא תועדו, ולכן אנחנו לא יודעים את מיקומם ולא יודעים לשייך את המערכות שזוהו בשנות ה-90 עם המערכות שאנחנו תיעדנו בעצמנו. המערכת הראשונה, מערכת במדרון הצפון מערבי של האתר, היא מערכת ארוכה ביותר, חלקה חצוב בסלע, או כולה חצובה בסלע למעשה, כל המחילות שאתם רואים חצובות בסלע. הגישה אליה, יש למעשה שתי גישות או שלוש גישות מרכזיות. קודם כל, מראש התל ניתן היה להיכנס למערכת דרך חללים F ו-H באמצעות פירים. הפירים בעצם נחפרו במילוי האדמה, מילוי השכבות הארכיאולוגיות, לעומק של 5-6 מטרים, הם דופנו, כמו שאתם רואים למשל בפיר הזה, פיר מדופן מפני השטח, עד אשר חופרי המערכת הגיעו לסלע האם, 6 מטרים מתחת לפני השטח, וכאשר הם הגיעו לסלע האם, הם בעצם יכלו להמשיך ולחצוב את המערכת בסלע, בהתאם לעקרונות שבהם בנו או חצבו את מערכות המסתור. והמערכת הזו, ברגע שהגיעו לסלע האם, נחצבה ככה שניתן יהיה לצאת ממנה או לצאת דרכה אל מחוץ לתחומי השטח המבוצר שנמצא בראש האתר, כך שלמעשה אפשר להגדיר את המערכת הזו כמערכת מילוט, אוקיי? מערכת שניתן להיכנס, ניתן להיכנס אליה בראש האתר, איפה שהיו בתי היישוב העתיק, לרדת דרך הפיר המדופן אל החלק החצוב בסלע, וממנה לצאת אל מחוץ לתחומי היישוב. אז זוהי המערכת הראשונה, ופה אתם רואים את קו חומת היישוב, ככה שבעצם התושבים יכלו להיכנס אל מתחת לרצפות הבתים ולצאת ממש מחוץ לתחומי היישוב, להימלט מהיישוב. פה אנחנו רואים את הפיר המדופן, ופה יש לנו את חלל H עם הפיר. אוקיי, לא רואים את כל הפיר, אבל רואים את החלק התחתון שלו. רואים מתקני נעילה אופייניים למערכות המסתור, ופה יש לנו גם מכלול קרמי קטן שאופייני לתקופת מרד בר כוכבא, לתקופת בין המרידות ברומאים, יחד עם שבר של כלי אבן שאינו מקבל טומאה מהטיפוס שאופייני לתקופת לשלי ימי הבית השני ועד מרד בר כוכבא, שבו השתמשו יהודים. אז זוהי המערכת הראשונה שלנו. המערכת מסתור השנייה נחצבה בראש האתר, או הותקנה בראש האתר, והיא כוללת שני מאפיינים מרכזיים. שוב פעם אנחנו רואים פיר שדרכו אנחנו גלשנו פנימה, בדופן של בור הפעמון שאליו גלשנו נחצבה מחילה, והמחילה הזו, אחרי שהצלחנו להגיע אליה ולהיכנס אליה, הובילה אותנו, כמו שאתם רואים כאן, דרך מחילות שפונות בזווית 90 מעלות, לחדרון, ומהחדרון הזו יוצאת מחילה מתונה, אלכסונית מתונה, כשהמחילה הזו כולה היא מחילה בנויה, היא בנויה בעצם על ידי שתי קירות. אוקיי, פה אתם יכולים, שנייה, ניתן לראות בעצם קירות שבנויות מאבנים, והתקרה שלה מקורה בלוחות אבן, והזחילה, הממדים שלה הם ממדים של מחילת מסתור, בערך רוחב 50 סנטימטר, גובה 60-70 סנטימטר, הזחילה
או המעבר אפשרי בזחילה בלבד, והמחילה גם פונה בזווית 90 מעלות, וגם יש לה נישה שבה יש אבן נעילה, ככה שממש אנחנו מדברים על מחילה שאופיינית למערכת מסתור, רק שהיא בנויה ולא חצובה. והיא בנויה מכיוון שהיא בנויה או נחפרה בתוך שכבות המילוי של התל הארכיאולוגי ולא בסלע האם. אוקיי, המחילה הזו בעצם מגיעה לפיר, הפיר חסום, אבל הפיר בעצם הצלחנו לאתר את הנקודה שממנה הוא יוצא, הוא יוצא מתוך מבנה רבוע שנמצא בנקודה הגבוהה ביותר של התל. המבנה הזה שטחו או אורך הקירות 8x8 מטרים, ויהיה מעניין לחפור אותו ולמצוא את הפיר מלמעלה ואז להיכנס למערכת כמו שנכנסו או כמו שהגישה המקורית אל המערכת הייתה. גם החרסים שנתגלו במערכת הזו אופייניים לימי מרד בר כוכבא. המערכת השלישית היא מערכת נוספת שכוללת פיר, אוקיי, פיר בגובה 6 מטרים, סליחה. וההפתעה המעניינת שהייתה לנו היא שבאמצע הפיר, ממש פה, איפה שכתוב AC, אוקיי, יש פתח למחילה. המחילה הזו גם כן מדופנת, המחילה היא בעצם נחפרה בתוך מילוי שכבות ארכיאולוגיות של התל, שוב פעם מדופנת, דומה מאוד למחילה הקודמת, אתם יכולים לראות, אחרי שהיא פונה בזווית של כמעט 90 מעלות לכיוון צפון, עוד מספר מטרים של זחילה, והיא חסומה במפולות, ופה אתם יכולים לראות ממש את הפיר המדופן ואת המחילה שיוצאת ממנו, ואלו הם מאפיינים מאוד מעניינים ומאוד מיוחדים, כמותם כמעט לא מכירים במערכות מסתור מתקופת מרד בר כוכבא. הקרמיקה שנתגלתה במערכת הזו הייתה עשירה ביותר, גם כן מכלול מאוד יפה מתקופת מרד בר כוכבא. אז מה בעצם ראינו פה? ראינו פה שני מאפיינים שבהם השתמשו מתקיני מערכות המסתור, כנראה בתקופת מרד בר כוכבא, בתל אבנין. למעשה היה על מתקיני המערכות להתגבר על מכשול, מכשול בדמות שכבות ארכיאולוגיות או מילוי אדמה בגובה של 6x8 מטרים, ומתחת לו סלע האם. בדרך כלל הם היו רגילים לחצוב בסלע האם, פה יש להם אדמה. מה עושים באדמה? צריכים איכשהו להתגבר על המכשול הזה, והמענה שלהם היה בעצם באמצעות חפירה ודיפון. אנחנו מכירים את זה ממקומות אחרים, נראה אותם עוד רגע, אבל בעצם היו להם שתי שיטות, או חציבה של פיר בעומק 6 מטרים, עד שהם נתקלים בסלע האם, בסלע הנרי, חוצבים את סלע הנרי, מגיעים לסלע הקרטון, ובסלע הקרטון הם יכולים בעצם לחצוב את המערכות כמו שהם רגילים. כאשר סלע האם נחשף בשולי האתר מעבר לחומה שמצויה בראש האתר, ולכן היה קל להם, ברגע שהם הגיעו לסלע האם, גם לחצוב מחילות שמאפשרות מילוט מהאתר כלפי חוץ. אז זו השיטה הראשונה. והשיטה השנייה היא מחילה עם לוחות קירוי מאבן, מהבתים חופרים מחילה במילוי השכבות הארכיאולוגיות, כדי שהמחילה לא תקרוס, מדפנים אותה בקירות אבן ולוחות קירוי מאבן, וברגע שהגענו לסלע האם, שוב פעם אפשר לחצוב את המחילות כמו שנהוג ורגיל. איפה מצאנו מקבילות לזה? כמעט ולא מצאנו מקבילות. מערכת מסתור דומה גם במרחב גיאוגרפי לא רחוק, נתגלתה בתל אדולם על ידי בועז איסו, גם שם החלק העליון של הפיר כניסה למערכת היה מדופן ומקורה, ולמעשה אנחנו מדברים על תל ארכיאולוגי, תל אדולם, תל ארכיאולוגי, שתי דקות? אוקיי, תל ארכיאולוגי, שוב פעם בוני המערכת היו צריכים להתגבר על שכבות, על השכבות הארכיאולוגיות, וזה היה הפתרון הטכנולוגי שהם מצאו. מקום נוסף, הרודיון, אמנם לא תל ארכיאולוגי במלוא מובן המילה, אבל כן תל מלאכותי, שבעצם מדרונותיו מולאו באדמה, ושוב פעם במהלך מרד בר כוכבא, האתר שימש כ...
מרכז למורדים. המורדים היו צריכים או חצבו מחילות גם במילוי האדמה, וכדי שהמחילות לא יקרסו הם היו צריכים לקרות אותם ולחזק אותם, ולכן במקרה הזה הם השתמשו בקורות מעץ ולא בלוחות לוחות אבן, אבל הטכניקה היא אותה טכניקה. איפה עוד מצאנו את זה? בתל גזר, אמנם לא מערכת מסתור, אבל מתקן נוסף שאופייני או שראוי בדרך כלל לחצוב אותו בסלע, מקוואות טהרה מתקופת בית שני. כשאין סלע לחצוב מקוואות טהרה, כמו בתל ארכיאולוגי, תל גזר, בונים מקווה טהרה. ופה בסקר של מקליסטר, בחפירות של מקליסטר, נתגלו שישה מקוואות טהרה בתל גזר, כולם בנויים, אוקיי? אז שוב פעם, זוהי בעצם, הסיבה היא בעצם שכבות הסלע, והפתרון הטכנולוגי הוא בנייה. לסיכום, אנחנו מדברים על יישובים יהודיים מתקופת מרד בר כוכבא, שנמצאים על גבי תלים מלאכותיים, שבראשם יש מילוי של אדמה, ולא סלעם. סלעם מצוי עמוק בתוך הקרקע. ולכן השיטה הטכנולוגית שבה השתמשו בוני המערכות הייתה או פיר עמוק עד לסלע האם, או מחילה חפורה, מדופנת ומקורה בלוחות אבן. ומכיוון שסלע האם לעתים, סלע האם נחשף בתלים הארכיאולוגיים רק בשוליים, ניתן היה גם לחצוב מחילות מילוט. בכל מקרה, סביר להניח שהתופעה הזו לא נמצאת רק באזור שאנחנו מצאנו, לא רק בתל אדולם או בתל אבנים, סביר להניח שניתן למצוא אותה בתלים נוספים שבהם התקיימו יישובים יהודיים בראש התל בתקופת הבית השני ועד מרד בר כוכבא. והדבר האחרון שראוי לתת עליו את הדגש, כשחופרים תלים מקראיים, או חוקרי המקרא שחופרים תלים, כדאי שיכירו את התופעה הזו של מחילות מחילות בנויות מתקופת מרד בר כוכבא, שיהיו מודעים לתופעה במהלך החפירות שלהם. תודה רבה. ההרצאה הבאה היא חגיגית.